רדיו כל אמריקה. אפרים שמיר בשיר ותיק, נכון עטיפה. את חושבת שמישהו יחדש את השיר הזה? אתה יודע מה? אני חושב שהגיע הזמן. אני מאוד אשמח. עדת מה, ג'סי שחידש את אדם, אנחנו נבקש ממנו לחדש את השיר הזה. יאללה. ג'סי, מה אתה אומר? אתה מבקש. קודם כל, אישי רזיאל או ג'סי? אישי או ג'סי, איך אתה מעדיף שנקרא לך? נו, ג'סי כמו שאתם יודעים, כן. זה אישי. כן. זה התרגום. אני נורא אוהב את זה. אתה יודע, אנחנו חיים בלוס אנג'לס. אתה בתל אביב, נכון? אני גר בגבעתיים, אולפן שלי בתל אביב. אוקיי, גבעתיים, תל אביב, אותו דבר. זה א' רבתי. אבל, אתה יודע, פה באמריקה אני נורא אוהב את אלה שכל אלה ש... אישי נהיה ג'סי. כל רבקה נהיית בקי. כל... כן, יש... מגניב. יש פה קודם. בוא נסביר, אני אפשט זאת. אפשט. המקצוע שלי, לא יודע אם קראתם או לא קראתם, זה ג'ינגליסט. ג'ינגליסט. הרבה מהג'ינגלים שאתם מכירים אולי מזמנכם בישראל, זה מעשי ידיי. באמת? כן. כמו מה? ולכן החברה שבה חתמתי, זה וורנר, החליטו שהם רוצים לבדל. זה לא כל כך הלך להם, כי אחרי יומיים בערך העניינים התערבבו. ונהייתי אישי ג'סי רזיאל. אישי ג'סי רזיאל. שזה יפה, כמו לכל אמריקאי שיש פה שם שני, אז עכשיו יש לך שם שני? למה רק אמריקאי, גם לי יש שני שמות. באמת? כן. יותר לפוץ פה, לא משנה. אז מה, אז קריירה חדשה? זה ככה, אתה הולך להחליף אותה ב... רגע, אז אתה תהיה צחי זאק, כאילו. זאק. זאק, או אייזק. זאק. יותר אני קורא לעצמי, אמריקאים קוראים לי או זאק או אייזק. אתה יודע למה? כי צחי, הצדיקים והחטים לא מסתדר להם. זק, ותאמין לי, אני הייתי אומר לך איך זה נשמע כשהם מנסים לקרוא לי צחי, אבל זה ברדיו אי אפשר. סאקי וכל מיני כאלה. עזוב, לא ניכנס לזה. אז תגיד, אישי ג'סי. לא, רגע, אמרת שאתה ג'ינגליסט, וזה בעניין של פרסום. אז איך הגעת בכלל לשירה? אז רגע, בוא נתחיל מההתחלה. קודם כל, לפני שהייתי ג'ינגליסט, הייתי שדרן רדיו. באמת? איפה? כן, הייתה לי תוכנית ברדיו חיפה, הייתה לי תוכניות בהרבה תחנות. מה אתה אומר? כן, ועזבתי את הרדיו ונכנסתי לתחום של ג'ינגלים. ולכן כשאמרת לי, אתה עכשיו לא תשמע אותי 30 שניות, זה לא יעזר לי. ואז באמת, אחרי שהתחלתי את הקריירה הזו של ג'ינגלים, נחשפתי באמת למוזיקה וכאלה דברים, ובזמן האחרון פשוט היה קצת, לקחתי כמה שעות פנויות ממה שהיה לי בחגים, כי אתה יודע, עומס בחגים אצלנו לפחות הוא פוחת. ואז ניצלתי את זה באמת לעבור למרכז הבמה. יפה. כן. כל הכבוד. עכשיו, אמרת שהשיר הוקלט ומופץ על ידי וורנר ישראל? מה זה וורנר ישראל? כן, לב גרופ. לב גרופ, מה זה? זה חברת תקליטים וורנר? לב גרופ מייצגת בעצם את וורנר מיוזיק בישראל. היא השלוחה הישראלית. יפה. מאוד מרשים. מי מייצג את דיסני בה? אני רוצה לעשות קולות של דונלד דאק, כאילו. אם כבר מדברים על חיק... היי, אני יודעת גם לעשות דונלד דאק. תגיד רגע, אני... רגע, הוא חקיין ענק. אני חייבת מאוד מסקרן אותי. הרי אנחנו, תכף נשמיע את השיר, את אין מוצא. לא שלא השמעתם אותו בחודש האחרון. אנחנו משמיעים אותו בלי סוף. חרשנו אותו בלי סוף. אני חורש את השיר הזה חופשי. אני חייבת באמת מתוך סקרנות. אדם, איך הוא הגיב לביצוע? איך הוא הגיב לשיר? האמת היא ש... אני חושב שהרווח העיקרי שלי, כל ההפקה הזאת, זה ההיכרות עם האיש המדהים הזה. באמת? ו... אדם אחר שהייתי במרכאות שואל את זהותו ככה, היה מגיב לכך, בוא נגיד, בצורה לא הכי נחמדה. אדם בחר לבדוק, קודם כל אם זה הוא, כי הוא היה בטוח שזה הוא. זהו, אני קראתי בתורי הרכילות שאדם בכלל חשב שזה השתמשת בקול שלו. נכון, הוא היה בטוח, פנה אליי בפייסבוק. ואמרתי לו, חביבי, זאת מחווה, זה לא אתה. אז הוא אומר לי, מה זאת אומרת? לא, זה אני שר, הוא אומר לי, סחתן. ופה התחילה חברות נהדרת. אגב, בחמישי האחרון ביצענו ביחד את השיר על בימת הגנקי, מועדון השירה בציבור, שאתם בטוח מכירים. גדול. או שלא. לא, דווקא מכירים, למה לא? לירית מכירה, כי היא פחות זמן ממני פה. למה החלטת לעשות קאבר דווקא לשיר הזה? למה דווקא אדם? אני נורא מזכיר אותו. לא הבנתי? הבנתי. לא, ענית על השאלה. אמרתי, למה דווקא אדם? אמרת, כי אנשים אמרו לי שאני נורא מזכיר אותו. אתה מחכה אותו מצוין. זאת אומרת, בהתחלה אני ראיתי בטוח שזה רימיק שאתה עשית עם באמת הקול שלו. אז כאילו, כבוד. כולם חשבו, במיוחד שהצמדתי את 30 השניות של הפרומו לפייס שלו. כאילו, זה היה מודבק לקליפ משנות ה-80. כי מגניב. כמו שהטעה את האנשים. אז אישי ג'סי רזיאל.
אני חייב לשאול. אנחנו יודעים, חברי וידידי יקר, ואגב, כמו כל המרואיינים בתוכנית, אתה מהיום חבר של התוכנית. אנחנו אפילו נעשה אותך לינק בפייסבוק. הוכחת לנו שאתה יודע לחכות את האדם. תוך כדי רעיון עכשיו, עלית עם רעיון עם חיקוי מדהים של דונלד דאק. נכון. אתה הולך להתקיל אותי בעוד משהו. אני הולך לא להתקיל אותך. אני לא... אוקיי, אתה יודע מה, אני אתקיל אותך. את מי עוד אתה יודע לחכות טוב? מהזמרים בארץ. מי עוד אני יודע לחכות טוב? וואו. יש... אתם יודעים מה? יש איזה משהו שאני מן סתם במסגרת הג'ינגלים, ביקשו ממני הרבה פעמים לחכות את מוש בן ארי וכאלה דברים. עשינו קמפיין שלם עם מוש בן ארי. שהייתי פשוט, הייתי מוש. וזה שווה השמעה אפילו הדבר הזה. אני בעד שתיתן לנו דוגמה. זהו, אנחנו הולכים, האם אנחנו יכולים לצפות לעוד שירי קו רמרים? אתה דוני, מסתובב ברחוב ואין לך עיניים. כאלה? זה מוש. גם עם רסטות? אתה שם רסטות בשביל ההשראה? ממש, בעיניים כחולות שתני, ג'קיט. אז ג'סי, בעצם ישי, ג'סי, אני אקרא לך ג'סי. כי אני חי באמריקה, אז ג'סי זה קל יותר. האם אנחנו רואים פה יורש ליצפן ולגדי אגיל ולכל החקיינים הנפלאים שהיו בארץ בעבר? קודם כל, אני לא קומיקאי, אז פה יש בעיה. אוקיי. אני חושב, תשמעו, אתם ברגעים אלו ממש אתם תופסים אותי באולפן, אצלכם זה אמנם צהריים, אצלנו זה כבר, מה השעה כבר? 10:38, ו... וואלה, אנחנו מדברים על לילה, זה אומר שאני באולפן, עובד על הסינגל השני שלי, שהוא... שהוא? ייי! איזה? עוד לא יודעים מה. מה זה, לא יודע, אתם לא יודעים, אני יודע. גם לאדם, או... תן איזה משהו. תן לנו איזה סקופ. תזרוק איזה משהו. זרוק לה, אחיך. אנחנו חברים עכשיו. רגע, שם לא שרתי באמת, אתם יודעים, בקטע של לשיר כמו אדם, זה לא היה, ועדיין, אשתי טוענת שעדיין בפזמון אני אשמע קצת כמו אדם. כן, אבל רק תגידו לי... אפילו ששרתי אני לגמרי. רגע, בקליפ, בשיר השני. בשיר השני. זה שיר של אדם או לא? רק את זה תגיד. לא. לא של אדם? אל תעשי לי חמקר, זה לא ילך. בסדר. אז זה לא של אדם, אבל זה נשמע כמו אדם. זה אנחנו הבנו כבר. לא, זה יש נגיעה. תשמעו, אין מה לעשות הכל, גם בדיבור הכל שלנו קצת מזכיר. ג'סי, אז היות ואנחנו ניתן לך לחזור להקלטות, כי אנחנו יודעים שאתה צריך להתרכז, אבל היות ואתה עובד על זה, ואנחנו עכשיו חברים, אז תבטיח לנו שכשזה יצא, תדאג שאנחנו נקבל את זה, שנוכל לתחון גם את זה כמו את אין מוצא. בכיף, בכיף. סגור. תגידו ליניר שישלח לי טקסט לאימייל, אני אעשה לכם איזה איי-די נחמד. אנחנו, אתם מאזינים? אתה יודע מה? אני אדבר עם יניר, שהוא אחד ממנהלי התחנה, ואנחנו נדאג שזה יקרה. ג'סי, ישי, רזיאל, מר רזיאל היקר, חברי וידידי, תודה רבה. תודה רבה. נשיקות, חברים, תעשו חיים. נשיקות, ואנחנו עוד נהיה בקשר בסינגל הבא. הנה אין מוצא. ביי ביי. הנה אין מוצא של ג'סי. שוטט ברחוב ומתח